Adolf Eichmann will be tried in what some people call the trial of the century. אני פותח את הישיבה ה-121 של המשפט. בית המשפט נותן את גזר הדין. הנאשם יקום. עתה, משהגענו לסיום הדיון הממושך במשפט זה, עלינו לגזור את דינו של הנאשם. היועץ המשפטי תובע להטיל על הנאשם עונש מיתה, וטענתו הראשונה הייתה שזהו העונש שבית המשפט חייב על פי הדין להטילו על מי שהורשע בפשעים לפי סעיף 1 של החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, תש"י 1950, ועל כן אין דבר העונש מסור לשיקול דעתו של בית המשפט. הננו גורסים שאומנם כזה היה הדין שעה שהוחק החוק הנידון, וזאת מן הטעמים שניתנו על ידי בית המשפט המחוזי בתל אביב בעניין אינגסטר. אולם כפי הנראה חל שינוי בעניין זה אחרי חקיקת החוק לתיקון דיני העונשין דרכי ענישה, תשי"ד 1954. לפי סעיף 1 של אותו חוק, העונש שנקבע בדין הוא עונש מקסימום, ולפי סעיף 43 חלות הוראותיו של אותו חוק בין על עבירות על פקודת החוק הפלילי 1936 ובין על עבירות לפי כל דין אחר, כלומר גם על עבירות על החוק הנידון. יתר על כן, סעיף 41 של חוק דרכי הענישה ביטל גם את הסעיף 42(1) סיפה של פקודת החוק הפלילי 1936, אשר קבע שעונש מיתה הוא עונש חובה, ולא שם הוראה חדשה דומה תחתיו. הספק היחידי שנשאר בליבנו בעניין זה, מתעורר עקב הוראות הסעיף 11 סיפה של החוק הנידון, שקשה ליישבו עם הגרסה שעונש מיתה חדל להיות עונש חובה לפי החוק הנידון. אך ספק זה אין בו כדי להכריע את הכף לצד הפירוש המחמיר יותר, ולפיכך יצאנו מן ההנחה שקביעת העונש במשפט זה נתונה לשיקול דעתנו. שקלנו בדבר העונש הראוי לנאשם, מתוך הרגשה עמוקה בנטל האחריות המוטלת עלינו. והגענו לכלל דעה שלשם הענשת הנאשם והרתעת אחרים יש להטיל עליו את העונש המקסימלי הקבוע בחוק. בפסק הדין תיארנו את הפשעים בהם השתתף הנאשם, והם נוראים מאין כמותם, במהותם ובהיקפם. מטרת הפשעים כלפי העם היהודי בהם הורשע הנאשם
הייתה הכחדת עם שלם מעל פני האדמה, ובזה הם נבדלים ממעשי פשע כלפי בני אדם כפרטים. ניתן לומר שפשעים כוללים כאלה, וכן פשעים כלפי האנושות, המכוונים כלפי קיבוץ של בני אדם בתור שכזה, עולים בחומרתם, אף על סך הכל של המעשים הפליליים נגד הפרט שמהם הם מורכבים. אך בשלב של גזירת העונש יש להתחשב גם ואולי בעיקר בפגיעה בקורבנות כפרטים שהייתה כרוכה בפשעים אלה, ובסבל שאין לו שיעור אשר הם ובני משפחותיהם סבלו וסובלים עד היום עקב הפשעים הללו. הן שליחת כל רכבת על ידי הנאשם לאושוויץ או לכל מקום השמדה אחר, ובה 1,000 נפשות, כמוה כהשתתפות ישירה של הנאשם ב1,000 מעשי רצח בכוונה תחילה. ומידת אחריותו המשפטית והמוסרית למעשי רצח אלה אינה נופלת במאומה ממידת האחריות של מי שהכניס נפשות אלה במו ידיו אל תוך תאי הגזים. אפילו מצאנו שהנאשם פעל מתוך ציות עיוור כטענתו, עדיין היינו אומרים שאדם אשר השתתף בפשעים בממדים כאלה במשך שנים חייב לשאת בעונש הגדול ביותר הידוע לחוק, ושום פקודה לא תוכל לעמוד לו אפילו להקלת העונש. אך מצאנו שהנאשם פעל מתוך הזדהות פנימית עם הפקודות שניתנו לו, וברצון עז להשיג את המטרה הנפשעת. ואחת היא, לפי דעתנו, אף לצורך הטלת העונש על פשעים מחרידים כאלה. כיצד נולדו הזדהות זו ורצון זה, ואם הם היו פרי החינוך הרעיוני שניתן לנאשם מידי המשטר אשר העלה אותו, כפי שטוען סנגורו. בית משפט זה דן את אדולף אייכמן למיתה בשל הפשעים כלפי העם היהודי, הפשעים כלפי האנושות ופשע המלחמה בהם הורשע. לא נטיל עליו עונש בשל פשעי ההשתייכות לארגונים עוינים בהם הורשע, ועיין בפקודת הפרוצדורה הפלילית שפיטה על פי כתב אישום, סעיף 32 סיפה, וערעור פלילי 132 מ-57. זהו גזר הדין, ואתה רשאי לערער על פסק הדין ועל גזר הדין, ואם ברצונך לעשות כן, עליך להגיש את הודעת הערעור למשרד של בית משפט זה תוך 10 ימים מהיום,
ואת נימוקי הערעור תוך 15 יום מהיום. דוקטור סבציוס, אם אדוני יחשוב שהזמן הזה אינו מספיק לו להכנת הערעור, אני רוצה להפנות את תשומת ליבו של אדוני לכך שקיימות תקנות משנת תשי"ט המאפשרות פנייה לנשיא בית המשפט העליון או לממלא מקומו הקבוע בבקשה להאריך את הזמן להגשת הערעור ונימוקי הערעור, ועניין זה נתון לשיקול דעתו של נשיא בית המשפט העליון או ממלא מקומו הקבוע. כפי שנאמר באותן תקנות. Ich danke für die Unterrichtung und werde überlegen, was ich tun werde. אני מודה על ההדרכה ואשקול בדבר צעדיי. בית משפט! Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.